שלום לכולם, תודה שחזרתם אלינו. משחק מספר 2 בין בולוגולו פאוור, הטיראן הכתום בצד שמאל העליון של המפה, מול קונטרול דיפיט, הזרג האדום בצד ימין של המפה, 1-0 לדיפיט כרגע בסטטוס של המשחקים. איתי נמצא ניצן. שלום. שלום לך. שלום. היינו משחק ראשון די חד צדדי, האמת, עם שליטה פשוט פשוט מטורפת של, של דיפיט, שלט במשחק כל שנייה היה בכל מקום פשוט, ודי מחץ את בולי שלנו. כן, זה התחיל בזה שהוא מנה את הבונקר כאילו מבלי למצמץ בכלל, ולא איבד כלום, וזה המשיך בזה שהוא עשה כלכלה מטורפת, לא הצריקים על דלינגים והמשיך עם הכלכלה, ובמקביל בולי הכין הליונים שלא עשו כלום ואיבד אותם מאוד מהר, אז ככה שקונטרול דיפיט פשוט כל הזמן צבר עוד ועוד ועוד יתרון מבלי שבולי עשה איזשהו נזק. כן, בעצם המאפיין של המשחק היה שבולי לא הצליח לייצר שום לחץ בכלל על, כן? על דיפיט כל המשחק, כן. הוא ניסה קצת עם העליונים, ניסה עם איזה דרוק ככה בסוף שלא היה יותר מדי אפקטיבי, אבל דיפיט בסך הכל הצליח לנהל את המשחק מקרו שלו כמו שהוא רצה, וראינו מה, למה זה גורם בעצם. ואם אחת, אני מעניין אם בולי ישים לב לקח את זה כלקח למשחק הבא, בינתיים אנחנו רואים גז יחסית מהר, מיד אחרי הברקס שלו. השאלה אם הוא יפתח שוב כמו מקודם, עם ההליונים, או שיחליט ללכת על לחץ מוקדם. אני יודע שהוא מאוד אוהב משחקי מקרו בדרך כלל בולי, לא אוהב לעשות צ'יזים, מאוד מאוד אוהב את המשחק מקרו שלו, מאוד מרגיש בטוח במשחק מקרו שלו, וראינו שיש לו מקרו לא רע במשחק קודם, היה לו אחלה של התקדמות בספליי, ודי הצליח להדביק את דיפיט בכל העניין הזה, אבל הכלכלה עשתה את ההבדל בסופו של דבר, זרק פשוט מתפתח הרבה יותר מהר, ואם אתה לא מפעיל עליו לחץ, אתה בסוף אוכל דברים לא טעימים. כן, גם בולי הכין יחידות לעומת קונטרולר דיפיט שלא הכין יחידות, הוא הכין שני ספיינים, היה לו את הקווינים שהם מה שנקרא אקזילרי כאלה יוניטס, הם לא ממש צבא, הוא פשוט המשיך לייצר כלכלה ובולי לא, אז הוא נעלם לו, הוא פשוט ברח לו קדימה. כן, בינתיים בולי רואה בדיוק את התזמון של הפול הזאת ומחליט לשים את הפקטורי דבר ראשון מיד אחרי שהוא רואה את הפול, דיפיט עם ההצ'רי שלו כבר מוכן באספנשן, בולי רואה גם את זה והולך לראות פחות או יותר מה התזמונים. יש לו פה עובד אחד פצוע במינרל ליין לבולו גולו, הרג מקודם דרון, זה הצלקות שהוא השאיר לו, כן. מול השרות. כן, המרין, הוא לא, בסוף לא הרג את האוברלורד. כן, לא הצליח. כן, לא אצליח. תראה את הרלי פוינט של האוברלוד. שולח אותה ישר לאקספנשן, רוצה לראות את התזמון של האקספנשן הזאת, והוא מיד יראה ספיינקולר ראשון, כבר עולה באקספנשן של דיפיט, ממשיך לבנות דרונים מאחורי זה. 21-19 בינתיים, לא מטורף, אבל עדיין שלב מאוד מאוד מוקדם של המשחק. נראה אם בולי הצליח להתעלות על עצמו, יחסית למשחק קודם, מבחינת כמות העובדים, שהייתה לו ממש, ממש נמוכה. אפשר לבנות מרינים, הליונים, בדרך כבר 2, עוד שנייה בחוץ, אני מאמין שעוד 2 יבואו מיד אחריהם. הנה, פה הוא שם רק ספיין אחד, דפיט. לעומת המשחק קודם שהיה 2, כנראה שזה כן, באמת כי המפה. כן, בגלל הצ'וק. כן, היה צ'וק רחבה מאוד. המרינים פה הולכים לחיפושים, לא ימצאו כלום, כי אוברלורד שלו נמצאת כאן בצד שמאל באקספנשן. אני אין את זה שהוא שולח את המענים לפטרול, לא עכשיו ולא עוד הם ייכנסו לבסיס, אבל הם ייכנסו לאקספנשן. שני הליונים עכשיו הולכים לגזל נגות, רוצה לפעול במפה, ספיין פה מתמקם למיקום טיפה יותר טוב, שתי קווינים שומרות עליו. קריפספרט, תראה את הקריפספרט של דפיט, כבר חיבר בין הבסיסים ממש מהר. כן, לא, הוא יש לו שלוש קווינס, שזה א' ב' אתה עושה פסט אקספנד, אתה יכול להוציא את הקווינים קצת יותר מהר מן הסתם כי יש לך הודעת שירי, אז אתה ישר צריך לחבר ביניהם, אתה ישר עושה קווין שלישית כדי לעשות את הקריפספרד. אין, הוא מאבד עכשיו את הקריפטומר סוף פה מקדימה על ידי ההלינה. אני לא כל כך אוהב את ההתחייבות של בולי להליונים, כי יש לו פה כולה כמה? שישה?
זה יחסית התחייבות. לא, זה בסדר, אני חושב שזה בסדר. זה כמות מינרלים שלא תחזור. הנה, עושה סקן עכשיו. עכשיו יש פה משהו מעניין. דפיט הולך על הלר, ובולי הולך על הקומנטנטר הנוספת. כאילו... נראה כאילו דפיט רוצה להרגיש בנוח על שתי בסיסים קצת, ואז להתחיל להמשיך לעשות לחץ אולי משני בסיסים ולהתרחב אחר כך. בולי בדיוק הפוך, כבר בונה את הקומנטנטר השלישית שלו, מאחורי זה שם עוד ברקס, ולא יודע, נשמע מעניין, בינתיים הספייר של דפיט כבר בדרך, מנסה להציג סוג בעליונים, יכול להיות שיורד את המכה הזאת, זה יהיה ממש מעולה, מצליח להוריד את המכה, מיס מייקרו שם של דפיט שלא שם לב לזה. כן, בינתיים המצב קצת יותר טוב, אבל עדיין הכלכלה של... האמת שהוא נעצר, כרגע הוא נעצר, אני מבנה עוד... אבל הכלכלה, שוב, של קונטרול הדפיט הרבה יותר גבוהה משל בולי, כמעט ב-20 עובדים. כן, דפיט אגב רואה כל מה שיש אצל בולוגולו בבסיס, עם האוברסר הזה, ומצד שני בולוגולו הצליח להרוג את הקריפטו כאן בצד ימין שהיה, שזה אחלה, זה די ככה עוצר הדפיט עם הקריפטו. איזה טעות של קונטרול הדפיט, הוא כנראה מעריך את כמות ההליינים בצורה לא נכונה, הוא איבד עכשיו איזה... משהו כמו 12 לינקים לחינם. שימלב ליוניט לוסט, 600-0 לטובתו של בולוגולו, שזה אחלה פתיחה למשחק, אפילו ביתרון בסופליי. הוא מאבד עוד קריפטיומר, בולוגולו עושה אחלה קונטיין לדפיט, לא נותן לו לנשום. עכשיו המטליסקים האלה מתחילים לצאת, ארבעה כבר בדרך, וזה יכול להבריח טיפת העליונים. בולוגולו צריך לשים לב לזה. בדיוק הוא שם טורטים, כיוון מעולה לטורטים, ועוד לינקים הולכים לפעול. 825, 100, עכשיו עם בן אליון הראשון, הוא כל כך רוצה להוציא את הדרון הזה, והוא הולך, לא, הוא לא יאבד, הוא הולך לאבד את הקווין הזאת. כן, יכול להיות מאוד, עכשיו המטליסקים מגיעים, העליונים יצאו לברוח. העליונים יותר מהירים מהמטליסקים, נכון? כן, יותר מהירים. הרבה יותר מהירים. כן. עכשיו חסימה מלאה של בולוגולו. הבסיס השלישי שלו... למיולים בלבד, שזה אחלה דבר, הכנסה הרבה יותר משמעותית עכשיו. יתרון גדול לבולוגולו שמגיע בעיקר מהמיולים, רק 47 עובדים לדפי, שזה ממש נמוך. עכשיו המטליסקים האלה נופלים, סתם, שני מטליסקים נופלים, שלושה, ארבעה. ארבעה? וואו. וקרה, עכשיו הוא מציק לו באקספנשן. זה פחות משמעותי, אבל עוד פעם הלינגים רצים לאליינים. נשים לב, הוא לא שם לב בינתיים, האמת אין שם, אבל לא שם לב. איבד אותם. כן. אתה יודע, הצליח להרוג אולי את לינג, לא. כן. טוב, העליונים האלה. המשחק הזה שונה לגמרי מה שהיה קודם. כן. זה כאילו דפיט, איך שהוא התעייף. אני לא יודע אם הוא התעייף, או שפשוט... נראה לי שבולי הבין את הטעות שלו במשחק קודם, שהוא הביא לו להתפתח יותר מדי, אז הוא עושה את ההפך המושלם במשחק הזה. הוא פשוט לא נותן לו לנשום, וזה עובד. השלישית של דפיט, 12 דקות בתוך המשחק, רק עכשיו היא באמצע הדרך. ממש ממש מאוחר. ושל בולי כבר תתחיל לעבוד רגע. כן, הלינק הוא הולך לשלישית שכביכול אמורה להיות, הוא לא יראה שם כלום, כי השלישית נמצאת פה. אגב, הוא שם אורביטל במקום פלנטרי, שזה אחלה, אתה יודע, מעניין, כאילו מקום די מסוכן. תראה כמה ביינינגים עכשיו לקונטרול דפיט. 17 בדיוק עכשיו, בדיוק הביילינג ספיד סיים, וזה הולך להיות משמעותי מאוד. כן, ואין סיז לבולו, בכלל, כאילו רק עכשיו הוא התחיל, זה טיפה הפספוס שלו נראה לי. כן, זה שכח. זה לא יכול להיות בכוונה. אתה יודע מה, חבל לי שהמשחק גמר עכשיו אחרי מה שבולו עשה, והנה טיפית יוצא משני הכיוונים, עם ביילינגים משני הכיוונים, אבל אני לא זוכר, מה קשור? בולו מאבד פה את כולם, לא שם לב לסמכה. פשוט נמחק הכל. איזו טעות, איזו טעות, לשכוח את ה... כן, כן, כל כך טוב את המשחק, אבל... יש בכמה דברים קטנים, ונאבד את זה עכשיו הנינגים פה, צריכו אפילו להיות. אין לו צבא, לבולי אין צבא כרגע בכלל, והצבא של מגרוע הדפית הוא פשוט... משמעותי, הוא חוזכיח, אחתום אותו בערב. אבל יפה, אבל... כל העובדים למה אתה עושים, ופה הוא גם תוקף איתם. כי הוא עוד יותר מושך אותם גמור. אוי, הרבה הרבה נזק עשה דיפית פה, ועכשיו השופליי כבר 50% יותר, מצליח לברוח. אין פה חסימה בכלל, הוא שם את הדיפית. יש, אין חסימה, אין חסימה גם בין השופליי
עכשיו הוא חוסם חור, אז מעל זה יש עוד חור, אתה יודע. הנה, כן, ראיתי. אני ראיתי את זה קודם. הוא רואה 33 עומדים רק לבולוגולו, 74 לדפיט, כל היתרון שהיה לו נעלם כי לא היה. וכמה שניות. טוב, קשה לדעת מה יקרה האמת. עכשיו יש דפיט, כי כרגע דפיט קצת... לא, לא, הוא מתחזק את הצבא שלו עכשיו, עוד 30 נינגים בדרך, יש לו כבר כמה מיוטליסקים גם, שישה. כן, אבל הוא קצת מת, הוא לא, הוא קצת נרגע עם ההתקפות, ובינתיים בול קצת מתחזק את הצבא שלו. לא יודע אם זה יספיק, אבל הוא באמת... לא, הוא עכשיו מתחזק את הצבא. בינתיים קוטרול דפיט מתרחב עוד פעם. כן, כי תראה, הסופליי לא כזה משמעותי, ההבדל בסופליי הוא בעיקר בגלל העובדים, שזה ההפרש בעובדים, הצבא הוא שווה לגמרי כמעט. תראה למטה, תראה למטה, אתה מתעדיף. איזה ראייה של דפיט, פשוט רואה הכל. חבל, חבל. איך הוא ראה את זה, אבל מעניין אותי, לא שמתי לב. יכול להיות עם הלינג מצד שמאל. יש מצב, כן, כן, כן. שזה אחלה, זה לא פשוט בכלל לראות בחצי שנייה משהו כתום שעובר לך. נכון, אבל שים לב יש עוד אחד מלמעלה. כן, שג'וגו לא רואה. והוא יכול לקחת את האינפסטיישן פיט הזה שבדיוק הוא בונה פה. לא יודע עד כמה זה... הוא עושה לדרופ עכשיו מלמעלה ובמקביל הוא הולך להתקדם מהחלק המרכזי עם הטנקים והמרנים וזה יכול לתפוס את האנטי פיט. כי טיפה לא מוכן, אחד העובדים מתחילים ליפול אחד אחרי השני, עכשיו מגיעים כל הלינגים, כל הערים לא, לא שווה להרים, יש לו שתי מרינים בתוך המדיבק שהוא לא... שלא ירו בכלל, עכשיו הוא מוריד אותם, הוא מבין שאין שיפור בינתיים, מקדימה, הביינינגים ריסקו את כל המרינים של גולוגולו. אפילו העובדים, הדרונים, הוא שולח דרונים גם פה. כן, לא שם לב לביינינגים שם. הייתי עם שני שחקנים פחות או יותר שווה. סופליי גם, אתה יודע מה, פחות ממה ש... לא יודע, זה נראה כאילו... האמת שזה נראה בדיוק כמו שזה מרגיש, זה המצב פחות או יותר, יתרון בינוני כזה לדפיט שממשיך לבסס את הכלכלה שלו, עכשיו יש פה סקן של בולוגולו, רואה את הרביעית, זה לא משנה, עכשיו כל הלינקים מקדימה, הרוגים טנק אחד, נראו גם לטנק השני, המדיבקים עכשיו מנסים לעזור, המרינים פה ומייקרו לא הכי טוב, מאבד הרבה מאוד מרינים. מה, יחסית עושה עבודה טובה מבחינת המייקרו, הצליח להוריד ארבע ביינינגים עם שמס לו מרין אחד כשהם פשוט צמודים למרינים האלה, אבל... משחק, אני לא מצליח לעקוב לפעמים מרוב שהבלגן שעולה. כן, המון המון דברים, שולח עוד מדיבק למטה שגם היא תתקל באוברלורד. בשניים. מתמקם את האוברלורדים באחלה מקומות, כן, המשחק של בולוגולו... לא מספיק נקי, לא מספיק נקי גם, זאת אומרת, הוא מתקדם לו הכי בצורה מסודרת, הוא נתפס לא מוכן המון המון פעמים בטנקים שהם אנסייג' הוא כאילו לא מתקדם מספיק חלק קדימה. זה, הדרופ הזה הולך לרדת למרות שקונטרול הדיפיט רייג'ל שלח את המיטליסקים והוא הורג את הקווין, אבל נראה לי שבזה זה ייגמר. מבחינת עובדים 94-61, מבחינת עבדות דיפיט איבד 2,000 מינרלים יותר, 1,500 מינרלים יותר, אבל הכלכלה שלו פשוט יותר חזקה, אז מבטיח להחזיר את זה כל החיסרון הזה כביכול. בינתיים בולוגולו עדיין שלושה בסיסים, צריך לחשוב על בסיס נוסף אפילו שתיים, עוד לא עושה את זה, עוד דרופ במיין, כן, אבל הוא שם אותם, אני לא יודע למה הוא שם אותם בצד כל הזמן. כן, במקום בתוך המינרל גם מקל על הלינגים לעשות סראונד על המרינים וגם הוא לא עושה שום נזק, הוא פשוט מניח אותם היחידות באות והורגות אותו. הוא צריך נגיד להוריד בתוך איפה שהאינפסטיישן פיט להוריד אותו, או להוריד את הספונינג פול. אם הוא היה מוריד את הספונינג פול, זה היה כל כך משמעותי. הוא יכול, יכול. הנה עוד דרופ עכשיו. כן. האם הוא ראה את זה? כן, הוא ראה את זה. הוא קלט את המדינה. הוא קולט פשוט הכל, זה מדהים. כל הדרופים הוא קולט, השפועד שלו פשוט מטורף. אתה יודע מה היית רוצה להיות אפילו בייקינג אחד? של בולוגולו שעובר ועורק את האוברלורדים. איזה עוד את האוברלורדים? מיטליסט מתוך שנייה מורידים אותו. אני חושב שזה גם
גם נכון, או ויטליסטים עכשיו מגיעים לפה, המרינים הולכים, במקום לראות. אני חושב ש... תראה, דרופים זה משמעותי מאוד ומאוד חשוב כרגע המצב בשביל בולי שיהיה לו סיכוי, אבל הוא... יש דרופ למטה אגב. הוא מרגיש לי שהוא מבזבז יחידון, כי הוא עושה דרופים לא טובים. וואו והדרופ למטה הרג המון המון עובדים. איזה טעות של קונטרול אליסטית, הוא מאבד כמות מטורפת של מיוטליסטים. כן. ותראה את ה... כבר הוא עובר ב-3,000 את כמות ההפסדים של בולי. כן, מפסיד הרבה יותר, עכשיו הגרייטר ספייר בדרך. עוד דרופ עכשיו, של בולוגולו למעלה, אתה יודע מה? נראה לי שהוא לא יראה את זה. זה לא משנה, עכשיו אין לו את המיוטליסטים? טוב, יש לו. הוא עכשיו הכין מלא מיוטליסטים. אבל האם הוא הספיק להגיב? הוא שולח אותה? 17 מיטניסקים על המפה. כן, הוא עכשיו הכין אותה מהר. שוב, הוא עוד פעם שם את הדרופ במקום כל כך לא ברור. כן, צריך לדבר איתה. אני לא מבין, למה לא בתוך הדרונים? הרי עד שהצבא מגיע הוא יכול לעשות מספיק נזק. נכון. אמנם לא עצום, אבל נזק. שתי טנקים עכשיו פה בסיט, זה הולך לנסות את דקות את האצ'רי, כנראה שיצליח, אין פה ביטול בינתיים, עכשיו יש פה של דיפיט. לדעתי עוד טעות עכשיו הייתה פה, של בולי. אם היה עוד איזה 3 HP יורה על זה, אולי הם מבטל. עכשיו כל הצבא של דיפיט חסר, מה קורה בשרום? אחלה שרום. הרגע כל, הבאה ביינינגים האלה פשוט נורא שחקים כל מה שיש. לא היה שם שום מייקרו של המרינים, פשוט הם נרמסו על ידי כל הביינינגים. כן. גם הדיפו למטה, הכל נכנס לי מהטן כזה, נופל, שלושת הסופליים עדיין למטה, אבל לא מראים אותם, והביינינגים בתוך המייט של בולי. כן, נראה לי שהוא... נראה לי שזהו. כן, הוא התמרק. עכשיו מגיע הבייקים. כן, ראיתי אותו. זה השני, היה גם קודם. היה גם כאן קודם. כן, לא להיית, הרביעית של בולי חייה לעבוד, אבל זה לא הכי אידיאלי. 50 סופליים מול 200, 40 לינגים בדרך. אפילו שלא נקבע תקופה שלהם מוכן עכשיו, הווייקינגים מתחילים לייצר וייקינגים. טיפה מאוחר. GG של BuluguuPwR 2, נתן לדיפיט. מה עושה? קונטרול דיפיט קנטן פאגרים 97 עובדים.